גבירותיי ורבותיי, שלום רב לכם. שמי תומר שחורי, זה חברי הטוב משכבר ימים. איך קראת לעצמך? רפואל. זה היידיש נעים שלו. זהו, אז באנו לכאן בשביל לשמח אתכם, לעשות לכם כיף ולהעיר אתכם קצת. זה המזגן אבל, אני מבין. בואו נספר לכם קצת על עצמי. אני תושב חוזר, גדלתי בארץ, ביליתי קצת זמן בלוס אנג'לס וחזרתי בערך לפני שנתיים. והדבר שכל הזמן שאלו אותי בחו"ל, שאלו אותי מה מיוחד בישראל? ואני תמיד אמרתי להם, ישראל זה המקום היחידי שיש בו חו"ל. תחשבו על זה שנייה. כל דבר יפה שאתם נתקלים בו, אתם אומרים, וואי, זה כמו בחו"ל. זה נהדר, המצאנו מקום, חו"ל, שיש בו את כל הדברים הנהדרים שאנחנו לא נתקלים בהם בארץ. אנשים נחמדים, שייכים אחד לשני, אומרים שלום, יש מפלים, קשת בענן, אנשים שוחים בבריכות של כסף, מקום, ציפורים שרות, ציפורים מצייצות שירה, מקום נהדר, ואם כבר נהדר זה נכון גם שלא כל מדינה היא חו"ל. זאת אומרת, נגיד, איטליה, חו"ל, ארצות הברית, חו"ל, אפגניסטן. עכשיו, כשאני מגיע לארץ, אנשים אומרים לי, וואי, אבל אתה היית עכשיו בחו"ל, למה חזרת? ואז אני פורס בפניהם רשימה של סיבות. קודם כל, יש לי משפחה כאן, יש לי חברים, יש את האחווה הישראלית, את הציונות, את העובדה שזה ארץ הקודש, את האוכל הנהדר שאתה... בית לייביק, את האוכל הנהדר שיש רק בישראל ולא תמצא פלאפל כמו שצריך בלוס אנג'לס באף חור. כן? וגם את העניין הקטן עם הוויזה. עכשיו, אני פולני, כן? אבל אני לא דובר יידיש, בשביל זה יש לי מתורגמן. מה? משה ואהרון, כן. אבל אני חייב להגיד לכם, אני מסתכל על רשימת השירים שלכם ואני מתרשם. למשל, אני לא מבין מה זה אומר, אבל נגיד יש איבר בטן, יש מיין צירלה, איך בין שוין המיידל אין די יורן. מיידל. מיידל. noch nicht. אין לי מושג מה אומר. איציק זה חוסן, אגב יש לי חבר שקוראים לו איציק וגם הוא מחוסן. קינדר יורן, הקיצור, שירים טובים, זה. אבל באנו לעשות לכם משהו קצת שונה. שיר קטן אשיר לכם, הוא צצה, בעיניי הוא מוצא חן, הוא צצה, אם ימצא חן בעיניכם, הוא צצה, קיר תודה אז בפניכם, הוא צצה, אוי והוא צממה, זה גם מול השיר. אתה לא שרת בפמון אותי? עכשיו, אתם אגב מוזמנים להצטרף מתי שאתם מרגישים שאתם מוכרחים. יש כאן מעשנים בחדר? כן. כן? אני לא. והנה למה. קנאביס רפואי. ממחיר סיגריה מתרושש, הוא צצה, את כספי אני שורף באש, הוא צצה, שואף חינם על גג גבוה, הוא צצה מן ערובה את הניחוח, הוא צצה, אוי ויוצא ממה, הוא צממה, פיפל צוצן, אוי שניים נפגשים ברחוב, אחד אומר
אוי, מוישה, שמעתי שבטח הרושת שלך עלה אתמול בלהבות. מוישה עונה לו, זה מחר. זה הבדיחות, חברים. תודה. למסעדה הלכתי לי, הוצצה, בשמחה סעדתי, הוצצה, אתה כבד מאוד אהבתי, הוצצה, בשתיים בלילה התעוררתי, הוצצה, אוי ויי, הוצצה, אם כבר מדברים על אוכל, אשתי בשלנית נהדרת, ואנחנו ניקח בחשבון שיש לי אישה. אשתי בשלנית נהדרת, יבוא עליה מזל, היא בשלנית מצוינת. יום אחד אני מגיע הביתה, אני רואה אותה בוכה, שואל למה את בוכה? היא אומרת, אוי ואל תשאל מה קרה, הכלב אכל את אצלי בשר. היא אומרת, אל תדאגי, מחר אני אקנה לך כלב חדש. זה הבדיחות. בבית עולם אני רואה יהודי והוא שוכב מעל הקבר, הוא תופח, מכה ומתייפח וצועק. פרבוס ביסטו גשטורבן, פרבוס ביסטו גשטורבן. אני אומר לו, אח יקר, מי נפטר? הוא אומר לי, בעלה הראשון של אשתי. במרחץ ישבתי לי גבוה, הוצצה, שרתי שם בכל הכוח, הוצצה, במים רותחים יהודי, הוצצה, בכל הגוף צרב אותי, הוצצה, אוי ויי, אגב, 3 יהודים יושבים בשוויץ, הראשון אומר, אוי. השני אומר, אוי. השלישי אומר, כולם, אוי. הראשון אומר, רגע חבר'ה, חשבתי שאנחנו לא מדברים על הילדים. אמא שלי גרה עדיין בצפון הישן. אתמול בלילה התקשרתי אליה, אומר לה, אמא, מה נשמע? היא אומרת, טוב מאוד, נהדר. אמרתי, אוי, סליחה, אז טוב במספר. סבתא שלי, גרה לא רחוק, מצלצלת עליי בכל פעם שיש לה צורס. אתמול היא צלצלה אליי ואמרה לי, אוי, יוסי, חופצורס, חובסו אין דרכני, יוסי, אני בצרות, יש לי מים בברך, הלכתי לרופא, שאלתי אותו, דוקטור, איזה נעל אני צריכה לנעול. אתה יודע מה הוא אמר לי? מגפיים. זה גם קוראים לי יוסי. כעת השיר שלי נגמר, הוצצה, כפי שהבטחתי שיר קצר, הוצצה, אוקיי, לקח 30 דקות, הוצצה, שמחו, סיימתי לפחות, הוצצה, אוי זן גזון ונשמע. אני אציין